בוקר טוב לכולם. ברוכים הבאים וברוכים הבאות לכנס השנתי הראשון של כתב העת שיחות. מהמילה שנתי אתם כבר מבינים שזה לא יהיה הכנס האחרון, זה כנס פותח בתוך שורה של כנסים שמתוכננים מטעם כתב העת החשוב והמופלא הזה. כשוועדת ההיגוי של הכנס ישבה וחשבה על מטרות הכנס הזה, עמדו לנגד עיניה שתי אג'נדות. האג'נדה האחת הייתה קשורה לכינון מבט רחב יריעה, כמו שנכתב בברושור של הכנס, מבט שצופה לאחור וגם חושב קדימה על נושאים מרכזיים בתוך תחום הפסיכותרפיה. האג'נדה האחרת הייתה קשורה במטרה קונקרטית, בניית מאגר מידע אלקטרוני שבו יהיו נגישים לכולנו המאמרים שהתפרסמו בשיחות לאורך 33 שנות קיומו של כתב העת. במילים אחרות, בניית סוג של ארכיון. אני רוצה להגיד משהו על מושג הארכיון בהקשר הזה, ולהציע שהכנס הזה מבקש למעשה גם להקים ארכיון, אבל גם לצאת כנגד הארכיון הזה. ז'אק דרידה בספרו מחלת הארכיב טוען שהארכיון פועל תמיד נגד עצמו. הוא גם משמר, אבל גם תורם באופן פרדוקסלי לתהליך השכחה. ארכיונים נוטים להפוך לאנדרטאות בגלל שהם מוחזקים בתוך איזה מחוץ לתחום שמאפיין ארכיונים. דווקא משום שהדברים שמורים בהם, בעצם ניתנת לנו רשות לאבד אותם, לשכוח אותם. אז הכנס הזה, אפשר לומר, גם מקים את הארכיון וגם יוצא נגדו, שכן הוא מבקש ליצור לא רק פלטפורמת אחסון, אלא גם שיחה חיה. שיחה שיש לה מימד של פנים אל פנים, ויש לה מימד של הווה אל עבר, ויש לה מימד של עבר אל עתיד. כלומר, היא לא משאירה את המאמרים ספונים בתוך הארכיון של כתב העת, אלא להפך, מקימה אותם לתחייה מתוך הארכיון הזה, ובכך הופכת את הארכיון עצמו ממקום אחסון ושימור למקום מחיה למחשבה, לאתר למחשבה. אני רוצה להזמין את ראשון המברכים, פרופסור אליעזר ויצטום. בבקשה.